בפרשת שמות, התורה מספרת על תחילת שיעבוד מצרים. פרעה המלך הרשע התחיל לשעבד את עם ישראל. איך התורה כותבת את זה? ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. איך התורה מתארת את הרשות של המלך הזה? מלך חדש אשר לא ידע את יוסף. כפוי טובה, לא זכר את יוסף שהקים את כל האימפריה של מצרים, שאגר את כל האוכל, שבזכותו נגמר הרעב. מה כל הרשות שלו? שהוא לא ידע את יוסף. וזה מה שיש לתורה לכתוב? הרי המלך הזה פרעה היה קניבל, היה רוצח ילדים, שוחט אותם, בדם שלהם היה מתקלח. וזה מה שיש לתורה לכתוב, הכפיות טובה שלו אשר לא ידע את יוסף? כתוב בגמרא במסכת סנהדרין על כמה מלכי ישראל שהיו רשעים מאוד. והגמרא מונה את הרשות שלהם. היה את אחז שהפסיק את כל עבודת הקורבנות. כל עבודה של כל הקורבנות שהיה בבית המקדש, הפסיק את הכל. עד ידי כך שכתוב עליו שהעמיד שממית במזבח. מה הכוונה? המזבח היה שומם עליו, עלה עליו כבר קורי הכביש. שממית זה הכביש. למה זה נקרא שממית? כי מקום ששומם ואין בני אדם דורכים שם, מגיעים שם קורי הכביש. אחריו הגיע מנשה. מה הוא עשה? מנשה מחק כל מקום שהיה כתוב שם השם בתורה, מחק את זה. זה עד כדי כך הייתה הרשות שלו. אחריו הגיע המון שהיה עושה את כל העבירות. ומסופר שאימא שלו שאלה אותו, האם אתה נהנה מהעבירות האלה שאתה עושה? הוא אומר להם, אני אראה לך שאני נהנה מהעבירות האלה? אני עושה את זה אלא בשביל להכיס את בורי. כל מה שאני עושה את העבירות האלה זה בשביל להכיס את בורי עולם. ואחרי כמה שנים הגיע יהויקים. יהויקים אמר, אני אכיס את הקדוש ברוך הוא יותר מכולם. מה שייך להכיס יותר ממה שהם עשו? יותר מזה להכיס את הקדוש ברוך הוא? אומר יהויקים, אנחנו, יש לנו זהב, היה זהב מאוד מיוחד שנקרא פרוויים, זה היה סוג זהב שאפילו בחושך הוא היה זורח ונוצץ. הוא אמר, אנחנו לא צריכים את, אני לא צריך את השמש והירח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אנחנו, יש לנו את הזהב הזה, והזהב הזה הוא יכול להיות אפילו במקום השמש והירח. אמרו לו חכמים, הרי כתוב, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם. אמר להם יהויקים, נכון, אבל כתוב גם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזהב הזה, וזה שלנו, איפה כתוב? השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. אז הנה הזהב הזה שלנו, ואני בזה אני מכניס את הקדוש ברוך הוא, שאני כביכול לא צריך את מה שהוא נותן. עכשיו, מה הכפיות טובה שלו שהיא יותר רעה, ויותר חמורה ויותר מכיסה את הקדוש ברוך הוא יותר מכל מה שהאלה של הקודמים לא עשו? נסביר את זה על פי סיפור. פעם היה אני, אדם שקראו לו ראובן. הוא היה כזה אני עד שכבר כולם קראו לו ראובן העני. הוא היה הכי עני בעיר. ולא רק שהוא היה עני, אלא גם היה חסר מזל. כל הזמן מתפנים לו, לא היה מצליח בשום דבר. יום אחד ראה אותו מוכר הכרטיסים של הגרלות של הלוטו. אמר, אני עכשיו נתפל אליו, אני מנסה למכור לו כרטיס. כמה שהוא עני, אני מצליח. בא אליו, ראובן, מה אתה אומר, תקנה כרטיס, אה? תצא מכל העניות שלך, במקום לקושש כל היום, לאסוף אוכל מהפכים, לעשות איזה כמה אגורות פה, אגורות שם, בוא תקנה כרטיס, תהיה עשיר. אבל עזוב אותי, תגיד לי, מה אתה רציני? אין לי כסף להביא אוכל לילדים שלי, אני אקנה ממך כרטיס לא טוב. הוא אומר, תשמע, כדאי לך. כל יום ככה בא אליו, לא עזב אותו, וככל שהוא מסרב לו ככה, עשה לו חשק עוד יותר למכור לו כרטיס. אמר, אני אצליח לדחוף לו כרטיס. עד שיום אחד המוכר כרטיסים בא לראובן ואומר לו, תשמע, יש לי הצעה, אתה לא יכול לסרב לה. אני מביא לך כרטיס עכשיו. אחרי שאתה מסיים, אך אמא, אתה זוכה בכרטיס, תשלם לי. אתה לא זוכה? אל תשלם לי. פר? הוא עובר לצע התפטר מנה, אבל לא היה לו כבר מה להגיד לו, מה, אין לו כסף? בא, נתן לו, מה לא, אוקיי, אין בעיה, תביא כרטיס. לקח את הכרטיס, מילה מספרים ככה, אפילו לא הסתכל איזה מספרים, הוא רשם, הביא לו את הכרטיס, שחרר אותו. אמר לו, תעזוב אותי, עכשיו יש לי שקט ממנו. הולך לבית, הגיע יום ההגרלה, הגרלה הייתה ב-12 בלילה. ראובן, המוכר כרטיסים, מקבל את כל התוצאות, רואה מי זכה, כרטיס של ראובן. אומר, וואה, אני הולך עכשיו להגיד לו, הוא מסתכל עליו בחלון, הוא רואה איזה שלג, איזה כפור, אין מצב שאני יוצא עכשיו להגיד לו, לא נורא, אני אגיד לו מחר בוקר. הוא עולה למיטה, לובש פיג'מה, אבל הוא מתהפך, לא מצליח להירדם, אומר, זה מסכן, את החרדים שלו, לא אכלו היום, ואיך אני יכול לעשות לו את זה? יאללה, אני מתגבר על עצמי, ברגע שהתגברות קם, יצא מהמיטה, הלך לחפש אותו, אומר, אבל איפה הוא גר? איפה אני יודע איפה הוא גר? תמיד הייתי רואה אותו פה, הייתי משגע אותו, לא יודע איפה הוא גר. אמר, בטח הוא גר בצריפונים, בשכונה של הפחים, הלך לשם, דפק, הסתכל בדלתות, לא מצא אנשים אפילו לשאול, עד שהוא ראה על הדלת, פה גר ראובן התפרן. דופק בדלת, שקט, אף אחד לא עונה לו, דפק, קטן, מכות חזקות. שומע, זה מישהו, מי זה?
אומר לו, אובן, זה אני, מוכר הכרטיסים. הוא אומר, אתה לא מתבייש, עד לפה אתה מגיע, שגע אותי, תעזוב אותי, חלס, קניתי לך כרטיס. הוא אומר לו, לא, יש לי משהו להגיד לך. הוא אומר לו, בסדר, בסדר, אני יודע, עזוב, לא צריך, לא מעניין אותי, לא רוצה לשמוע. אומר לו, יש לי בשורה טובה, נו, בוא, בוא, בוא. אומר לו, לא, עזוב אותי, נו, תן לי לישון. מה, אובן, זכית? בקושי, שומע אותו ככה, קם מהבטח מזרון מקשי, יש לו קם, פותח איזה חריצר בדלת, מסתכל עליו כזה מלמעלה, אתה אומר לו, אתה לא מתבייש, חוצפן שכמוך? אתה לא מתבייש להעיר את העשיר של העיירה? מילא בן אדם אחר, לא יודע שאני עשיר, חושב שאני אני עדיין. אבל אתה, שאתה יודע שזכיתי, ואתה יודע שאני עשיר, אתה לא מתבייש להעיר אותי באמצע הלילה? זה כפיות טובה אמיתית ממנו עצמו. שיויקים, הכפיות טובה שלו, ההכסה הגדולה שלו שהכריס את הקדוש ברוך הוא יותר מכולם, זה שלא רק שהוא בא לעשות אווירה, אלא הוא משתמש כביכול בתורה, הוא משתמש בזה שהקדוש ברוך הוא נתן לך את השמיים והארץ, בזה אתה אומר, בזה אני מכיס אותו, זה הכפיות טובה הכי גדולה. וזה מה שפרו, לכן זה יותר גרוע מפרו, כל הדברים שהוא עשה, שהיה שוחט ילדים הכל, אבל הכפיות טובה זה הדבר הכי חמור. לכן אנחנו, אסור לנו להיות כפויי טובה כלפי הקדוש ברוך הוא, במה שהוא נתן לנו, לא להכיס אותו. שבת.